לא לומדים תורת ארץ ישראל, תלמוד ירושלמי. הגדרה של תורת ארץ ישראל, עיין ספר אורות התורה פרק י"ג. אבל לגבי השאלה, למה לא לומדים ירושלמי? כמובן, למדנים בכל הדורות למדו ירושלמי. אולי פחות מהבבלי. כי עובדה שיש מסכתות ירושלמי שנעלמו לגמרי. איך יודעים שהיו קיימות? הראשונים מצטטים. ירושלמי, מסכת פלוני, ואין לנו. אז כנראה, בכל הדורות, גם למדו פחות. עכשיו, אכן, בבלי ירושלמי, בריחות, הקדמת הנציב לפירושו על שלטות, הקדמת קדמת עמק, על פירושו עמק הנציב, שהוא מנתח בריחות גדולה מאוד, אבל זה לא קשה לקרוא, זה מעניין גם השתלשלות דרכי הנבואה, דרכי הלימוד במהלך הדורות. שבט יהודה למדו תורה, שבט לוי לא ירגו משפטר, יעקב תורה לישראל. לא באותה שיטה. יהודה פלפול וחידוש, לוי פסק הלכה למעשה. איך שלמה המלך ייצב ותיקן, זה בסוף ספר קהלת, לימוד תורה. אנחנו לומדים תורה עכשיו בשיטת שלמה המלך. ייצב את השכל של תורה. יש ספרים אחרים כתוב, דוד המלך ייצב את... אחר כך יאשיהו המלך, לקראת הגלות, הכשיר תלמידי חכמים, ירמיהו הנביא, להיות בבבל. תלמוד ירושלמי, קצר ולעניין. תלמוד בבלי, ארוכים. קושיות תירוצים בכל הכיוונים. ירושלמי, קצר. דף שלם בבבלי, שורה אחת בירושלמי. אחר כך הוא גם מסביר שיטת הרמב״ם, שיטת התוספות, שהרמב״ם זה דומה לירושלמי, תוספות לבבלי, נעזוב. למה ירושלמי קצר ולעניין? אומר הרב קוק באיגרת ק"ג מריחות, אוויר עד ארץ ישראל מחכים. אבל איך אוויר עד ארץ ישראל מחכים? איך? אם כתוב, מאמינים, ודאי. אבל איך, איך, איך? אומר הרב קוק, נבואה. נבואה זה בארץ ישראל. והנבואה מאפשרת לתפוס מיד מיד את העניין ולברר אותו באופן קצר. כן, אבל אין לנו נבואה. גם מזמן שנכתב ירושלמי, לא נכתב נבואה. לא היו נביאים. בסדר. זה לא שבארץ ישראל, או שיש, או שאין. יש מצבי ביניים. אוויר עד ארץ ישראל מחכים לשרידים של נבואה, של רוח הקודש, של הברקה פנימית, וכו' וכו'. ספר אורות, ארץ ישראל. ארץ ישראל, זה פועל על הדמיון, נכון? יש דמיון, יהודי ארץ ישראל. יש דמיון, יהודי גלות, שהוא מבולבל. הדמיון פה יותר בהיר.
אומנם תורה זה שכל, זה לא דמיון, אבל גם הדמיון מתערב. מדמים, מילתא למילתא וכולו. הקיצור, ירושלמי, קצר ולעניין, בעזרת אביר אז ישראל מחכים, בבלי, ארוך, מפותל, הרחבה, קושיות תירוצים. חכמי בבל מאוד מאוד הריסו את חכמי ארץ ישראל בגלל זה. במחשכים הושיבנו זו תלמודה של בבל, נכון, כי הגמרא זה חשוך, לא מבינים, אבל זה המעלה. אדם עולה במנהרה חשוכה, בלי אור, הוא ייפול בבור. אז מה הוא עושה? מגשש אל הקירות, מגשש עם מקל ברגליים, וככה מתהלך לאיתו. אבל אם הוא הולך ברחוב מול השמש וילך ככה, יהיה שלא נורמלי. כלומר, דרך הגישוש האיטי של הבבלי, זה בשביל אנשים שנמצאים בחושך, ואנחנו נמצאים בחושך הגלות. הירושלמי רץ, אבל אם אתה בתוך המנהרה החשוכה, אתה לא יכול לרוץ, אתה תיפול בבור. לעתיד לבוא, בעזרת השם. תורת ארץ ישראל, תגבר, וכו' וכו'. גם היום יש השפעה סמויה, במידה מסוימת, של תורת ארץ ישראל. מה? הנמשל לא לבור, זה לטעות. אתה קורא ירושלמי, אתה יכול לטעות בקלות, כי זה קצר ולעניין. הבבלי לוקח אותך ביד, במנהרה, מוביל אותך, שלב שלב. פלוס רש"י, שעוזר לך, אתה תיפול בבור. צריך להסביר באריכות. אבל אם אתה מדבר עם אדם חריף שכל, ואתה מסביר לו באריכות, הוא יוצא מן הכלים? הוא מבין. עכשיו זה התחלת דגאולה. זה לא גאולה שלמה, וזה לא גלות. זה מסף ביניים. כימה כימה. הוא גלין גאולה שלמה. עכשיו זה גאולה לא שלמה. מסרת ברכות דף ד'. דף ד' זה עמוד ב'. דף ה', לא זוכר. כל הסומך גאולה לתפילה בתפילת ערבית, יש לו חלק לא נמבה. שחרית סומכים גאולה לתפילה. ברוך אתה השם גל ישראל, ברוך אתה השם שמונה עשרה. לגבי ערבית זה מחלוקת. רבי יוחנן אומר, כל הסומר גאולה לתפילה, ויש מי שאומר לא. תפילות באמצע תקנום. קריאת שמע של שחרית, תפילת שחרית, תפילת מנחה, תפילת ערבית, קריאת שמע. לא סומכים גאולה לתפילה. מה זה המחלוקת הזאת? אם סומכים גאולה לתפילה או לא? תפילה זה עבודת השם של האדם, עבודה שבלב, שהיא משפעת על הכל. נבדל את עמוד ב', אמר מר, קורא קריאת שמע ומתפלל, מסי אלה לרבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן, איזו בן עולם הבא, זה הסומך גאולה לתפילה של ערבית, כמו בסידורים שלנו. רבי יהושע בן לוי אומר, תפילות באמצע תקנום, ומה יקם יפלגה,
איבא איתם הקרא, איבא איתם הסברה, מחלוקת ידועה, יודעים כל הספרות וכל ההוכחות. מה הסברה? נמי, הווה, זה גם. אבל גאולה מעלה איתה, זה בבוקר. רבי יהושע בן לוי אומר, כיוון שגאולה מעלה איתה זה בבוקר, הגאולה שבערב היא לא גאולה איתה. אז אין מחלוקת. כולם מודים שגאולה מעלה איתה זה בבוקר, וכולם מודים שגאולה שבערב היא לא גאולה מעלה איתה. לא. בשביל רבי יהושע בן לוי יש שני דברים. גאולה מעלה איתה או גלות. רבי יוחנן אומר, לא. יש גאולה מעלה איתה, יש גלות, ויש גאולה לא מעלה איתה. מחלוקת גדולה מאוד בין המזרחי והגודה וכן הלאה וכן הלאה. האם להתייחס לגאולה לא מעלה איתה? לא לומר שהיא מעלה איתה. אגב, הלכה כרבי יוחנן. תבדקו בסידורים. אף על פי שיש הבדל. בבוקר סומכים גאולה לתפילה, אסור לומר מילה אחת. אפילו אמן זה מחלוקת. בערב, השכיבנו, ברוך השם לעולם אמן ואמן, בחוץ לארץ. כי בערב, אתה רוצה לסמוך עבודת השם שלך, בבוקר לסמוך עבודת השם על הגאולה, כן, זה מהפך עולמי. בערב, גאולה לא מעלה איתה, אפשר לסמוך על זה עבודת השם, או אתה עלול להסתבך. אתה עלול להסתבך. לכן, השכיבים, שהשם ישמור עלינו. מוסבר כל זה בסידור לתריה. השם שומר עלינו. צריך לומר השכיבים. ובחוץ לארץ, ברוך השם, לא למאמן ואמן, אריכות גדולה מאוד. על כל פנים, הלכה כרבי יוחנן, שגאולה של עכשיו, זה לא גאולה מעלה איתה, אבל זה בכל זאת גאולה, גאולה מאורתה. זה על השאלה. עכשיו, ארץ ישראל, כן, לא, מצב ביניים. כמה זמן ייקח המצב הביניים? עשרות שנים. 100 שנה. 500 שנה. 1,000 שנה. 2,000 שנה, 5,000 שנה, 100,000 שנה, 1,000,000 שנה, אף אחד לא יודע. 500,000,000,000 שנה, 1,000,000,000 שנה לא. כי על פי החשבונות, השמש תיכבה עוד 1,000,000,000 שנה. היא תגמור את האנרגיה. כמו הפרופסור הזה שאמר שהשמש תיכבה עוד 1,000,000,000 שנה. איך אתה בא פריבה, מה אמר כבוד הפרופסור? שנה. חשבתי 1,000,000 שנה ונלחצתי. טוב, כל פנים, זה ייקח פחות ממיליון שנה. רק כדי להרגיע ושלא נהיה לחוצים. אנחנו לא יודעים. רגע, אז מה נעשה כשהשמש תיכבה עוד 1,000,000,000 שנה? אל תדאגו. אסף גבאי מטפל בזה. זה בסדר. מטווח ארוך, הוא מטפל,
לא, לא, לא לדאוג, לא לדאוג. לא, לא, לא לעבור לכוכב אחר. טוב, גם מערכת השמש, הכל יהיה בחושך. זה שאלות של בנות כיתה ט', כיתה ט', ח', כיתה ח'. האם, איך אני יודעת מה התפקיד שלי ואיזה מעשים בעברית? אילו מעשים, אבל לא לפסול, אני צריכה לעשות בעולם. שאלה ידועה מאוד, איך האדם יודע מה תפקידו בעולם? כן, תורה ומצוות. כן, יש הרבה גוונים תורה ומצוות. תשובה. נטייה. אם אדם אין לו נטייה, הוא לא עושה טוב. כישרון, הוא טוב בזה. צורך, צריכים את זה עכשיו. אלה שלושת אמות המידה. אבל בשביל זה לא תמיד מסתדר, ספר אותה תורה, להיות עקשן. הוא לא תמיד, לא מקבלים אותו בעבודה הזאת, בתפקיד הזה, וכן הלאה וכן הלאה. לא מסתדר בישיבה, לא יודע. אם זה נטייה וכישרון וצורך, להיות עקשן. ובסוף, בעזרת השם, יסתדר. לפעמים, ריבונו של עולם מחליט אחרת. נכון, יש לו נטייה ללמוד תורה, אבל עכשיו הוא צריך לשבת על יד סבא שלו יומם ולילה בבית החולים. אז מה יהיה מלימוד תורה? בקושי ילמד. הקדוש ברוך הוא תכנן אחרת. רבות מחשבות איש, בעזרת השם יתקום. המפקד, כן, התגייסתי לשלוש שנים, ברוך הבא. אתה יכול לרשום לי על פתק מה אני אעשה שנים, יום יום. בוא הנה החייל, בוא הנה החייל. אתה תעשה מה שיגידו לך. ולפעמים זה בלתי צפוי. ולסיום מעשה, בהקדמת ספר כתר שם טוב, סיפורים על הבעל שם. אדם הלך במדבר, הלך לאיבוד, לא שתה שלושה ימים, על סף עילפון. פתאום הוא רואה מרחוק, נווה מדבר, עם העיין. אולי זה הזיית מדבר, פוטו מורגנה. רץ רץ, זה מעיין. שותה, שותה. מרגיש שמסתכלים עליו. צפרדע. אפשר לדעת מה אתה מסתכל עליי? אתה רוצה את התמונה שלי? אומר הצפרדע, לא מברכים שהכל? עזוב אותי מברכים שהכל, וזה לא שתיתי שלושה ימים. ואם זה יהיה שלושה ימים ועוד חצי דקה, איזה קרצית וזה. כל החיים ברכתי שהכל, אז הפעם לא ברכתי. כל החיים שלך זה בשביל הפעם הזאת. כל החיים שלך. שתתאפק חצי דקה. ותברך שהכל. אני הפכתי לספרדע, עונש, כי זלזלתי בברכת שהכל. והתיקון שלי, שאדם יבור פה, צמא ויתאפק ואחר שהכל. כל 100 שנה עובר פה מישהו, מי יודע מתי שוב יעברו. התחיל הספרדע לבכות, וגם הבן אדם בכה, כדי שלא תהיו עצובים. ימים שלא עוברים את החנון, בסוף זה הסתדר. הצפרדע חזר להיות נסיך, התחתן עם אחותו של הבן אדם, ונולד להם בן שלומד בישיבה. אבל הוא ענב, הוא ביקש שלא אגלה שמו. אבל האות הראשונה שלו היא בין א' וט', וט'. יותר מזה אני לא יכול לגלות. כלומר,
אתה לא יודע מה נקודת המבחן שלך בחיים. הקדוש ברוך הוא מסדר לך. אתה חייב לעשות מה שאתה יכול. אבל להיות עקשן. כאן תשובה לשאלה של כיתה ח'. שכחתי על מה עניתי. מישהו זוכר על מה עניתי? תפקיד של הרב בעולם. מה? תפקיד של הרב בעולם. כן, מה? איך אנחנו נתחבר לתפילה? תודה לחיילים. לחיות חיים הרגילים שיש לך למסרים את זה הנפש בשבילנו. הייעוד זה היה היום. נו, זה היה היום. איך אני יודעת מה התפקיד שלי? זהו, אבל אני זוכר שכבר עניתי לשאלה הזאת. מה זה? אם אתם לא זוכרים ושכחתם, אז זה יהיה עוד פעם. למה אסור לעלות להר הבית? זה... אנא לא להזמין עיתונאים. טוב. עד כאן.